האזינו. פרשת האזינו מתחילה בהאזינו השמיים והדברה ותשמע הארץ סמרי פי. יש פה איזון, איזון בין רוח שזה השמיים לבין האדמה. באה פרשת השבוע ואומרת לנו, משה רבנו אומר לנו, אתם חייבים לחיות ברוח. האזינו השמיים, כל אחד צריך רוחניות בחיים, אבל אל תשכחו את הארץ. אל תשכחו שאנחנו חיים בעולם הזה וצריך ליהנות מהעולם הזה וצריך ליהנות מהגשמיות, אבל לחבר את הגשמיות לרוחניות. אז בעזרת השם שנדע לאזן בין החומר לבין הרוח. לא נהיה קיצוניים ונחיה רק בחומר, חומר, חומר, אבל גם לא נהיה רוחניים ברמה של נחיה באיזה אולימפוס של רוחניות בלי גשמיות. התורה מחברת אותנו, משה רבנו מחבר אותנו גם חומר וגם רוח. בעזרת השם שנעשה ונצליח ונחבר את הרוח עם החומר ונחיה באיזון רוחני, נפשי וגופני.